עץ הדובדבן של סבא, כתבה ריקי זקן. עץ הדובדבן לבלב בזמן, בית קרב אליו, ילד קטן, הביט בגזעו, החזק, איתן. נדנדה תלויה על ענף אשר הזקין עם הזמן, סבא תלה אותה מזמן. והוא סיפר שכולם באו את עץ הדובדבן לבקר. כאשר התפזרו העננים והעץ חילק דובדבנים לילדים וגברות ואדונים. כך חלפו השנים, בגרו, ניצנים. פרפרים באים עם בו אביב וילד קטן, וסבא איננו, רק עץ דובדבן שנטע.